אני מתאמן, שומר, משקיע, אבל המשקל לא זז. כמה דברים לא עובדים. יש הרבה סיבות לחוסר התקדמות באימון, בירידה במשקל ובהשגת המטרות שלנו. אצל כל אחד נקודה אחרת היא זו שתוקעת את התהליך. זה סרטון ראשון מתוך סדרת סרטונים שבה אני מנסה לתת לכם כלים לזהות איפה בדיוק זה נתקע אצלכם. לפעמים אתם כן מתקדמים, פשוט מסתכלים על המדד הלא נכון. אז בואו נדבר על זה. לא פעם אני שומע מתאמנים אומרים, אני מתאמן, שומר, משקיע, אבל המשקל לא זז. ואז כל הביטחון מתפרק. אבל יש כאן פספוס גדול. המשקל הוא מדד אחד, והוא לא תמיד משקף שינוי אמיתי. כשבונים שריר ומאבדים שומן במקביל, המשקל יכול להישאר זהה, אבל הגוף כן משתנה. הבעיה היא לא חוסר מאמץ, אלא הסתכלות צרה מדי על ההתקדמות. מה שצריך לעשות זה להוסיף מדדים, היקפים, תמונות התקדמות, כוח באימונים, איך הבגדים יושבים. כל אלה מדדים אמיתיים לשינוי. שורה תחתונה, אם אתם מודדים את הדבר הלא נכון, תחשבו שכלום לא עובד, גם כשזה כן עובד. תבחרו מדד אחד נוסף מהיום ותעקבו אחריו שבועיים. בפרק הבא גורם אחר שגורם לדברים לא לעבוד. לא תכנים, עקבו אחריי.